בואו לראות מה אני אוכלת ביום שלם על האונייה הכי גדולה בעולם. מתחילה בארוחת בוקר, פנקק, פרנץ' טוסט, ופל בייגי. תקשיבו, זה טעים ברמה לא מוסברת, ואני עוברת לטריקס המשודרג שלהם, אכלתי את זה פה כל בוקר, וזה פשוט וואו. על האונייה יש מלא בתי קפה, מסעדות, קינוחים, אז הלכנו לאיזה מקום שמכין ופלים לגלידות במקום. ממש התלבטנו איזה טעם לקחת, בסוף לקחנו טעם תרמיסו שהיא הכי המליצה עליו. הגלידה הייתה כל כך טעימה והוופל פשוט נמס בפה. ונעבור למקום הבא, כן, אני עוברת ממסעדה למסעדה, חייב קצת מנוחה באמצע, אבל אני אוהבת לאכול. אני לא מתה על פיצות, אבל יש שם את הפיצות הכי טעימות, הבצק כל כך דק ויש כל כך הרבה גבינה על הפיצה, אימא'לה. כל כך הייתי חייבת לאזן בין לבין, קצת ויטמינים, ויטמין D, ויטמין C, ויטמין Z. וארוחת ערב, כמה שאכלתי בארוחת ערב הזאת, אז בהצלחה לכם. התחלתי בקצת לחם עם חמה, מרק בצל, תקשיבו, היה עם גבינה, לא יודעת מה הם שמו שם, זה היה פשוט מטורף, מלא סלטים. הזמנתי סלמון ברוטב פקן, היה חייב מלא מלח, הם לא שמעו פה על מלח. מלא פסטה, תקשיבו, התחברתי פה למלצרים, זה קורע. ולקינוחים יש לנו קרמבל, תפוחים, בראוניז. ואם חשבתם שזה נגמר ממש לא, הלכנו לאכול פיצה באמצע הלילה, זה היה באיזה 4 בבוקר.